אנחנו כבר 122 פעמים בזאפה, זה לא יאומן. 122 פעם ליאור משחק ביליארד, ואנחנו עולים על הבמה ועושים מה שבא לנו. ארץ חדשה, ארץ חדשה, ארץ חדשה, ארץ חדשה, ארץ חדשה. ארבע עונות יש בשנה, סתיו אנחנו מתכוננים. בחורף אנחנו מקליטים אלבומים בדרום תל אביב. ובאביב הפעם החלטנו ללכת לקיסריה. ללכת לקיסריה באביב, יש לי הרגשה זה כמו לתת פרח לקהל. פה עושים אלבומים. זה בית כנסת לאלבומים. It's about life. פול אנרגיה יש פה. זה משהו שמחזיר לך את החשק לעבוד, ממריא אותך, לוקח אותך. איך התקליט? זה לוקח זמן, מה אני אעשה? לוקח זמן. גם אני מתייאש באמצע, אבל לוקח זמן, זה כמו לידה. אני יודע, 9 חודשים, כפול 12. תקנה לך שיער של מחזר, ואז אשוב, עד שמצאתי אותך צעקי. איך התקליט? בדרך להגיד יש אלבום מדהים. מצב הרוח השתפר. חיוך ונורא יפה, בסדר? כן. אושר אקספרס. מלא ילדים יש פה, מלא ילדים. כל שיר ילד. כולם פה, כלומר בסדר, כולם עוד חיים. ואת עוד שם עם גיטרה געגועים לים, כי הביקוש תודו שהביקוש לאהבה